לעצמי את ההזדמנות ללכת מכאן מתי שבא לי. להסתלק מכאן לכמה שעות זוהרות של חסד. לא לדעת אתכם, לא לשמוע ולא לראות. כמו שלושת הקופים. ויום אחד אני אחזור לכאן עם טנק צבאי ואשטח אתכם, אדרוס את העיר הזאת, אמעך אתכם לאבדון. ואז אתם תהיו קופים בקרקס שלי. ותתחננו. אפשר לשם? בעצם מאז שהיית בת... 13. אתה מרגישה כאילו מלוכלכת. מה זה משנה? אני חושב שזה משנה. נראה לי שהצופים שלנו חושבים שזה משנה. הצופים יכולים להיכנס לי לתחת. זה צילמתי הבוקר. רציתי להראות את ההתפכחות, את ההתעוררות של הרחוב. את מבינה? טוב, זה בעצם ממצא את המערכת היחסים שלנו עד עכשיו. יש לנו מערכת יחסים זה? כמה נהניתם! גרסיה! תודה! איזה כיף, איזה התרגשות! אתם אוהבים אותי! אתם לא יכולים בלעדיי, נכון? חבל, דווקא זה שיר יפה. מה אתה אומר? זה רק הולך ונהיה יותר גרוע. עוד מעט יגיע גיל ההתבגרות, תאכל בלבלות על עצמך. מי אני? מה אני הומו? תריב עם אמא, תגיד שאתה שונא אותי, תברח לתל אביב, תתחיל לעשן, לשתות, תאבד את זה פעם, יתקשרו אליי, אחר כך תתגייס, תתחן 3 שנים חרא, תמות מפחד, תדבר לאלוהים, תמיד עייף, תמיד שבוס, תמיד חרמן. תראה, הרבה לפני שאני שירתתי את מדינת ישראל, אני הייתי סולנית ראשית בלהקת המזמרות ממוסקבה. פעם אחרונה שפיתי יין זה היה באיזה גיל 15, עם איזה פדופיל צרפתי.